אנחנו ממשיכים את השיעור. אני לא משנה הכותרת, נשארים באותו רעיון, ואם יהיה זמן אנחנו נעבור לעוד דף מקורות. בכל אופן כרגע, שלום יאיר, ברוך הבא. אנחנו עסקנו אתמול בהרחבה רבה בעמדה הנפשית שצריכה להיות לנו בימים האלה. בסדר? העמדה הנפשית שלנו בימים האלה זה הימים של תשעת הימים, שמצד אחד, המציאות, ההלכה היא כזאת ש כל הזמן זה יורד ויורד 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 עד השיא של מה? שתשעה באב, שזה צום מקביל לצום של יום כיפור. יש. מקביל לצום של יום כיפור, לא אומרים בו שלום, יושבים בו על הרצפה. אז כאילו מה, אנחנו יורדים, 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 ומגיעים בסוף לתחנה התחתונה הזאת, ומה צריך להרגיש שם? אז יפה, צודק אריאל, נכון. אז דיברנו אתמול על העניין הזה שאנחנו צריכים לדעת, אתה אומר משהו שלא אמרנו אתמול, אבל זה בסדר, אנחנו נדבר עליו היום. אמרנו שבתוך הירידה, אנחנו כל הזמן צריכים להרים את הראש קדימה, למתי? לשבת הבאה, לנחמו נחמו עמי. בסדר? תזכרו, זה חשוב מאוד מאוד. אני נדמה לי שלא אמרתי לכם את זה, ואני מכה על חטא שלא אמרתי את זה. איך? נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, דברו על לב ירושלים וקראו אליה. כי מלאה צבאה, כי נמלה אבונה, כי קיבלה מיד השם כפליים מכל חטאותיה. זהו, עכשיו מתחילה הנחמה הגדולה. רק נחמה. זה מתי? זה יומיים אחרי תשעה באב. אנחנו צריכים לדעת, יש שלושה פסוקים, תראו, כי בחר השם בציון, חומרים אותם כל יום. כי בחר השם בציון, איבה למושב, לא, בסדר? נו, מי זוכר את זה? מי זוכר את הפסוק הבא? כי יעקב. כי יעקב בחר לו יא ישראל סגולתו, זה הראשון, זה השני והשלישי, כי לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. חבר'ה, את הפסוקים האלה צריך לדעת בעל פה, אבל בטח בתקופות האלה. בתקופות של שלושת השבועות, וודאי וודאי וודאי, יש פה עוד דפים, וודאי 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 בתקופה של השנה הזאת, כמו התקופה הזאת, איראנים עושים לנו קולות, החיזבאללה עושה קולות, אז מה אנחנו? באיזה עמדה נפשית אנחנו צריכים להיות? בטח שאנחנו מצטערים על מה שקרה, בטח שאנחנו מצטערים על דברים שהיו, בטח שאנחנו מצטערים על כל פצועים, כמה פצועים, אלפי אלפי פצועים, מדברים על כמויות, אני מפחד להגיד לכם את הכמויות של הפצועים, וכמות ההרוגים, בטח שכואב לנו מזה. אבל, ועכשיו הם מפחידים אותנו, ויש להם, ויש 150 אלף טילים, ולא טילים בליסטיים. תדעו לכם, זאת שיטה, שמי שאומר שזה לא קיים, הוא פשוט מת, בתקופה הזאת. אנחנו עושים עכשיו, אני נוסע אנחנו עושים סמינריון להמון משפחות חילוניות, ככה, אנחנו עושים נוסעים לצפת, איזה, היו רשומות 100 משפחות, לדעתי היום כבר רשומות 50. למה אתמול היה זהירות מעל צפת אולי, או משהו כזה. או הצפון. אנחנו צריכים לדעת, אני לא בא ואומר, מצד שני, תסתובב כמו איזה, אני לא יודע מה, באמצע, בתוך כל הפיצוצים. גם זה לא. מה זה משפחות שמה? אה? משפחות שמה?
משפחות חוזרות בתשובה בדרך, חילוניות, שרוצות לשמוע תורה. אז נשתדל להשמיע להם את המעט שיש לנו. קודם כל, איפה הכל מתחיל? לא באנו בכלל. תזכרו, תזכרו, זה חשוב, זה קריטי. לא באנו, זה מתחיל. אני לא באתי לכאן כי התחשק לי להיות פה. אני באתי לכאן כי בחר השם בציון ניבא למושב לו. הקדוש ברוך הוא אמר, יש לי בית, יש לי בית, והבית הזה יהיה ביתי. למה? זה סוד, זה סוד גדול. הקדוש ברוך הוא בא ואומר, יש, בכדי שיהיה לנו קשר, צריך שיהיה לנו קשר מעשי, פיזי, מצידנו זה יהיה תורה ומצוות, ומצידו זה יהיה ארץ ישראל והבחירה, והבחירה בירושלים. זה אומר שכשאני נמצא כאן, כשאני משתוקק לירושלים, כשאני נלחם על הארץ הזאת, אני נלחם על הבחירה האלוקית, הוא בחר את זה. הפסוק השני, כי יעקב בחר לו, יא ישראל לסגולתו. הקדוש ברוך הוא בחר בעם הזה ואמר, העם הזה הוא עם הנצח, מושגח כל הזמן בהשגחה פרטית מדויקת ומדוקדקת. והתוצאה של זה, זה לעולם. גם כשקשה, גם כשסובלים, גם כשאתה לא רואה אופק. כי לא יתוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. זה שלוש פסוקים שאנחנו אומרים אותם כל יום, אבל צריך לדעת אותם בעל פה, אבל בעל פה. והפסוקים האלה באים ואומרים, את הרעיון שדיברנו עליו אתמול בהרחבה, אני רק מכנס אותו לזה שאנחנו יודעים שלהיום יש מחר. זה נכון, זה נכון. תחשבו, תחשבו מה קרה לנו במאה השנים האחרונות. איפה, באיזה מצבים בלתי אפשריים היינו? שואה. יכול להיות דבר, יהודי נמצא בשואה. כל כך בקלות הוא יכול לאבד, לאבד צלם אנוש, לאבד אמונה, לאבד תקווה, בצדק, בצדק. מי שהיה בפולין בחורף, אני הייתי בפולין בחורף איזה פעמיים, צערי הרב, רק עם מדי צהל הייתי שם, אבל, ואתה, בפולין אתה נוסע ואתה רואה שעות מרחבים לבנים של שלג עד הברכיים. היה לנו שלג 25 סנטימטר. שלג, אני הייתי עם נעליים קנדיות, זה נעליים ובגדים, אתם לא... אמרתי לעצמי, איך האחים הצדיקים האלה שלנו חיו שם? ולאן הם יכלו לברוח בכלל, אמר? מיד. אתה מסתכל, אתה רואה 20 קילומטר לבן, שלג עד הבא... לאן הוא יברח? באמת, רחמנות, לא היה להם לאן ללכת. ומה קרה לנו? מי שאמר כי לא יתוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב, צדק. ומי שלא אמר את זה, היה לו מאוד קשה, עד כדי שנספה, עד כדי שנעלם. הרבה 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 לא אמרו את המשפטים האלה, הרבה אמרו, טוב, ניצלנו איכשהו, אתם יודעים מה נעשה? לא כי בחר השם בציון יבוא למושב לו, מה נעשה? ניסע לככה דרום אמריקה, דרום אמריקה, ברזיל, ארגנטינה, פנמה, ארצות הברית, כל המקומות האלה התמלאו מיהודים שאמרו יופי ניצלנו נלך. אבל מי שיודע וחי את הדבר הזה אומר יש לי רק בית אחד. ומה קרה לבית הזה? מה קרה לבית הזה? צריך לדעת שכל... שתקוות המאמינים ניצחה. את זה אנחנו צריכים, לשבת על הקרקע ולבכות על זה שאין מקדש, אבל לדעת ולומר לעצמנו, תקוות המאמינים ניצחה. למה? כי יש לנו מדינה, כי יש לנו צבא, כי יש לנו עולם של תורה
שמעולם, מעולם, מעולם לא היינו בו. אני כילד לפני 50 שנה, 55 שנה, אני כילד בשנות היסודי, התביישתי להיכנס לשכונה שלי עם כיפה על הראש. אין, לא היה דבר כזה כיפה על הראש בשכונה שלנו. לא היה. הסתובבת עם זה, קראו לי, אני לא אגיד לכם איך קראו לנו, זה לא יאומן. התביישתי להגיד שאני לומד בבית ספר דתי. איזה מהפכה עברה על עם ישראל מאז? כמה השתוקקות, כמה שמחה, כמה אהבת ישראל, כמה אהבת תורה. אנחנו צריכים לשבת על הרצפה ולדעת שאנחנו לא נמצאים באבלות שהולכת לאבדון, אנחנו נמצאים באבלות שאומרת, איך אמרנו המילה של אתמול, זוכרים? תקווה, תקווה, תקווה לעתיד. זה לאתמול. תראו, יושב, מסופר על סיפור שכולכם בטח מכירים, אני רק אגיד אותו בחצי מילה. נפוליאון שהגיע, הגיע לאקו. וכן, נפוליאון, הגנרל הצרפתי, מהאלילים של הצרפתים, וראה באקו, ראה באקו שיושבים שם אנשים על הרצפה. והיה לו סימפתיה למקום, אז הוא אמר, תגידו, למה אנשים יושבים פה ובוכים? אמרו לו, קרה להם, הוא אומר, מה קרה? קרה להם משהו, מה קרה להם? אז אמרו לו, נהרס להם איזה בית, תחיל לספר לו. נהרס להם איזה בית מאוד חשוב ומאוד יק... הוא אומר, כן, מה אתם אומרים? לא שמעתי על זה, מתי זה קרה? זה היה לפני, נגיד, כמה זה נפוליאון? 200 שנה, 150 שנה? אז, בערך. אז הם אמרו לו, לפני 1500 שנה. מה? הם יושבים כאן על הרצפה ובוכים? ככה אמר נפוליאון, תשימו לב, הוא אמר, אם הם יושבים פה על הרצפה ובוכים, להם מגיע שגם הם יראו את הבית הזה קם מחדש. אתם יודעים, הגזרה כתוב ככה. מי שאמר כאן אתמול שלושה ימים ושבעה ימים באבלות, כתוב, גזרה אחרי שנה המת משתקח מן הלב. כלומר, צריך לשבת, צריך לשבת שבעה, זה הכל בוער, 30, אם זה אבא ואמא, אז זה שנה שלמה. אחרי שנה שלמה, אומרים קדיש, אחרי שנה שלמה, 11 חודש, לא השנה שלמה, אחרי 11 חודש מפסיקים להגיד קדיש, ובעצם עוברים עד אז על אבא ואמא, אסור להיות בחתונות, אסור להיות בשמחות, יש הרבה מאוד, אבל אחרי שנה הכל נגמר, הכל עבר, למה? מת משתקח מן הלב. אנחנו יושבים 2000 שנה ובוכים. זה לא משתקח לנו מן הלב, זה חלק מהלב שלנו. צריך לדעת שהדבר הזה הוא חזק, הוא חזק. הוא לא אומר תצחק, הוא לא אומר תתחיל לצפר בדיחות כל היום הזה. הוא אומר תדע לך את מה המציאות המורכבת והמיוחדת שבה אנחנו נמצאים. יופי, אז מתוך זה אנחנו עוברים השפת אמת אומר במקור הראשון הימני העליון, במדרש גדולי עולם ברחו ובני ישראל במדבר לא הנחתי אתכם לברוח. אומר השפת אמת, אני לא אפרט לכם את זה, זה על סמך מדרש. הוא אומר, עם ישראל במדבר הולך ולא בורח משום נון צדיק שהוא היה. מה זה פרשת מסעי? כמה מסעות יש לפרשת מסעי, אתם יודעים? 42 מסעות. מה זה 42 מסעות האלה? אומר כתוב בחסידות, כתוב את זה בעבודת ישראל, זה אומר נדמה לי זה גם האדמור מגור, הוא אומר, אתה יודע מה זה 42 מסעות של עם ישראל? זה 42 מסעות שכל אחד עובר בחיים שלו. כל אחד עובר 42 מסעות. עכשיו, במסע אחד הם היו, התעכבו חודש. מסע אחד הם התעכבו יומיים. מסע אחד הם התעכבו חצי שנה. מסע אחד הם התעכבו שנה.
על פי השם, על פי השם יסעו ועל פי השם יחנו. מה זה אומר? מה זה אומר? אומרת החסידות, כל יהודי יש לו נונצדיקים שהוא צריך לתקן בהם. לתקן בהם דברים. אז כשאתה נמצא בנונצדיק הזה, אתה יודע לך שעכשיו יש לך תחנה אלוקית שבה אתה צריך לתקן את משהו שאתה צריך לתקן בו עכשיו, כל אחד עם, עם העניין שלו. עם ישראל עכשיו נמצא בתחנה שנקראת חרבות ברזל, בטח שאנחנו צריכים לתקן. אז אתה יכול, לעשות מה שכל מיני, לא יודע, יש כאלה ששמעתי שהחליטו, אמרו, אם זה המצב אני נוסע לחוץ לארץ. לא משנה, אבל נכון, יש כאלה שנסעו לחוץ לארץ? או יש כאלה שאומרים, טוב, הם ילחמו, אני אנסה להשיג פטור, לא רוצה להיות שותף בדבר הזה. יש כאלה? צערי הרב. גם עם כיפות על הראש. אז אומר, אני עכשיו קורא בשורות המודגשות, אומר השפת אמת, לכן איש ישראל צריך לבטוח בהשם להיות נושא, איפה? בתוך הצרה. אתה שומע גלעד? לא להגיד, טוב, עכשיו אני אוריד את הראש. לא, אני, הישועה שלי היא בתוך המצב הלא פשוט שאני נמצא בו. למה? איך? מה הישועה בתוך מצב לא פשוט? גם חלק מהמצב הלא פשוט זה חלק מהישועה. אבל מה הישועה בזה? תגיד, אני יודע מה, תכניס את הראש למים, תיקח אוויר, תכניס את הראש למים, תוציא אותו כשיגמר, כשיהיה יותר טוב. שמה? מה התיקון? דברו בשפה של עובדי השם, זה שפה של חסידות, חברים. כשאדם נמצא בתוך הצער, יגיד, וואי, איזה בסה, ולשבת ולהגיד, אכלתי אותה, ויאללה, נגמר. ויכול להגיד בדיוק ההפך, יכול להגיד, אני עכשיו בצרה, פירושו של דבר, זה השעה הכי קרובה לפנות אל הקדוש ברוך הוא. ניצחת, הרווחת. כתוב ככה, חבר'ה, כתוב ככה. כשעם ישראל נמצא על ים סוף, כתוב שתי מילים. ופרעו הקריב. מה זה ופרעו הקריב? בפשטות. נכון? עם ישראל נמצא על שפת הים, ופרעה הקריב, מה זה עושה להם? פחד. פרעה הקריב, הם לא יודעים מה לעשות, הם נבהלים, הם זה. אז היה שם ארבע כיתות, נכון? אז מה עושים שם? אז אומר במדרש, אומר אחד התנאים במדרש, אומר משהו מדהים. אומר, פרעה הקריב, אבל הדבר שהכי קרה, הכי חשוב שקרה, זה כשפרעה הקריב, עם ישראל התקרב להשם, בדיוק. הוא חשב, חיזבאללה חושב, שכשהוא יאיים עלינו ויתקרב אלינו, אנחנו נפחד ונרד מפחד. אבל אם אנחנו נלמד בזמן הזה להרים ראש ולהגיד, הקדוש ברוך הוא, כי לא יתוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב, אני יודע. שאני באתי, לכאן כי אתה בחרת בארץ הזאת, כי אתה בחרת בי, אני כאן עבד השם, מה אני כאן לכל מה שצריך לעם הזה? אני אומר לכם, ככל שיהיו יותר כאלה, יותר ננצח במערכה הזאת, אנחנו ננצח בה. והדברנים האלה חטפו על הראש לא רע. אבל הם מדברים בכדי, זה פרעה הקריב, תראה פה יהיה כתוב נסראללה, טטטטם, איך קוראים לה, או איראני, מה אכפת לי? אני צריך לדעת דבר אחד, כשאני נמצא בתוך הצרה, לא במקרה אני שם, הנה אתה, כואב לך, לא במקרה אתה שם, הקדוש ברוך הוא איתך בצרה הזאת, וממנה, נבשע. בתוכה. כן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בקטע של אמונה או בקטע של המעשים? תפילה, קודם כל תפילה. קודם כל תפילה, אנחנו עכשיו נמצאים,
תראו, מעשים, מה זה מעשים? תלך, תבנה מיגונית? כן, כן. לא, זה שחשב... אתה יודע עכשיו שיש, הנה אני אומר לכם ברור, אני לא, לא, לא טמבלים. אני יודע עכשיו, אני נוסע עכשיו ל... אני נוסע עוד מעט לצפת, אני ארצה לדעת איפה יש מיגונית על יד ה... לא יודע איפה, לא יודע איפה אני אשם בכלל בשבת. אני רוצה לדעת שיש שם המיגונית. מה, אני סומך על המיגונית שהיא תציל אותי? לא, אני סומך על הקדוש ברוך הוא, אבל אני יודע שהוא אומר לי, אתה גם צריך לשמור לכל מיני דברים מעשיים שיהיו. אבל מה הדבר הכי חשוב? הדבר הכי חשוב זה שאני מנסה להוציא מתוכי יותר אהבת ישראל, יותר אמון בתהליך הגאולה הזה, יותר תקווה שהקדוש ברוך הוא באמת לא יטוש עמו ובאמת יביא את גאולתנו. וברור לי שזה יקרה. זה קורה ככל שאדם מכירות ליבו בעת הצרה, בו פונה לקדוש ברוך הוא, הוא חוזר אליך חזרה. אז עכשיו אנחנו מגנים פה משהו חדש. אם לפני כן אמרנו אריאל שאתה צריך להיות באבל, והתקווה שלך על מה יהיה מחר, מה אנחנו מגלים עכשיו? בחסידות מה אנחנו רואים? משהו חדש. שכשאני אמצא בתוך הצרה, אני יודע שאני אני בישועה. אני נמצא בצרה, אני יודע ששם כבר נמצאת הישועה. היא לא תהיה לי מחר. היא כבר שם בצרה הזאת היא נמצאת. זה תלוי בי. תלוי בי. קשה לך, אתה רוצה לעשות עוד גיבוש, עוד זה? מה, אתה חושב שתתקשר למיטב שש פעמים זה יעזור? הדבר שהכי יעזור זה שאתה תבנה בתוכך יותר השתוקקות לשרת את עמך ישראל באהבה. הנה, אז קיבלת צרה, לך זה צרה, לרמה שלך זה צרה, ואתה אומר, אני רוצה לפרוץ את הצרה, לא פורצים אותה בדרכים, זה מה שידוע, לא פורצים אותה בדרכים טכניות. זה כלום. מה, אנחנו עכשיו צריכים רק להתמגן, ורק שיהיו מטוסים, ורק שזה, תראה, כל הקרנות הזאת, ואתמול שלשום פגע פרקדבם באמצע כביש. אי אפשר שהכל יהיה הרמטי. אבל כן אפשר שכולנו נהיה במקום חדש. כן. מה היחס בין שבדות לבין אמונה? תלוי בצרה. אם יש לך מה לעשות. אין דבר כזה שאין לך מה לעשות. אין. יכול להיות שבמציאות אין לי מה לעשות. אבל תמיד יש לך אפשרות להתפלל. תמיד יש לך אפשרות לדבר טוב על עמו ישראל. לא להקשיב, לא להקשיב לכל ערוצי התבלה, לא להקשיב להם, לא להקשיב לכל הרחש בחש שמנסים להכניס, לא להקשיב. זה, אני אומר לכם, שאלתי את הרב עמי השבת לפני יומיים שהיינו אצלו, אמרתי, הרב, אני רוצה שתגיד לי, אני רוצה להגיד לתלמידים, תגיד לי, זה ברור שזה אסור. באיזה רמה זה אסור? אני חושב שזה איסור דאורייתא, זה נכון? אומר לי, כן. זה אסור, אסור לנו, תדעו לכם, אסור לנו לשמוע דברים רעים על עם ישראל, אסור לנו לשמוע ספקות, אסור לנו לשמוע בהלה, תבהלות. יש פסוק מיוחד שאומר את זה. טוב, לא משנה. בסדר. אז ומין כמו שכתוב, חבר'ה, אני קורא עכשיו את המקור הראשון. כמו שכתוב, מן המיצר קראתיה, לא לברוח מן המיצר. וזהו בחינת יעקב שכתוב בו, ויצר לו. ואירה יעקב ויצר לו. מה זה ויצר לו? כמו מיצר. מה היה המיצר של יעקב, אתם זוכרים? ויצר לו, ואירה יעקב שמה יהרוג, ויצר לו שמה יהרג. או הפוך, כלומר, הוא נמצא במתח. מה עושה המתח הזה? כשאתה אומר, שמה יהרוג, שמה יהרג. זה גם שם אותך בתפילה, אבל זה גם נותן לך עמת מידה מוסרית חדשה. אתה כל הזמן נזהר שמי שאתה תהרוג יהיה ראוי שהוא ימות.
הנה הוא מנצל את המיצר בכדי לצמוח במבחינה מוסרית. דרך אגב, גם עם ישראל בשנה הזאת היא בדיוק כזה. השתנו הפקודות, השתנו ההוראות פתיחה באש, אנחנו היום מחסלים אותם בצורה הרבה יותר חלקה. פתאום ביהודה ושומרון יש מטוסים, מזלטים שמחסלים את המחבלים שם. אתם יודעים איזה הצלת חיי אדם זה שם? אתם יודעים איזה, במקום שחייל ייכנס ויראו בו, אתה מסתכל מלמעלה, רואה 3-4 מתארגנים, צ'ק צ'ק, והולך הביתה וזה נגמר. מי שעושה את זה, עושה את זה דרך אגב כשהוא שותה קפה תוך ידי. כן. אין דבר כזה מי שלא מאמין בעם ישראל, אין. מי שלא מאמין באותה פסקה שקראנו עכשיו, אז מה השאיפה שלו? קודם כל, הוא בבלגן. צערי הרב, רוב עם ישראל רואים את ערוצי התבלה, ורוב עם ישראל, לא יקרא לזה חרדה, אבל אתה יודע שאחת התחנות, מהמבית תחנות, אתה יודע איך היא נקראו? איך היא נקראת? חרדה. וכתוב, והיו בחרדה, ומה אחרי כן? למה צריך גם לספר שהיו וגם שנסו? ויסעו בחרדה ויבואו ציון גבר. מה זה ויסעו בחרדה? ואנחנו קמנו ונתעודד. תחזור הביתה, דבר ברוח גדולה, תגיד שאנחנו עכשיו בעת מלחמה, בואו נדבר רק טוב, תביא סיפורי טוב על עם ישראל, תספר מה אתה רואה כאן, תספר איזה דברים טובים אתה נפגש בהם. בסדר? ולכן הוקבעה פרשה זו, חבר'ה, כל זה, כל שלא אמרתי לכם עד עכשיו, זה כאלה, מה הקשר אתם מבינים מה הקשר לבין המיצרים? ברור! ולכן אומר השפת אמת, לכן הוקבעה הפרשה הזו בין המיצרים, שבימים האלה נסגרה הבריחה. אתה תקוע, מפה לפה. מה אתה עושה מפה לפה? יושב, ממורמר, כועס, עצבני, או שאתה מבין שפה צריכה לצמוח הישוע. הדברים האלה צריכים להיות... וצריכים לזכור במסעות האלה להיות נושה בתוך המיצר עצמו, שורות המודגשות עוד 3-4 שעות למטה, ובכל עת שנסגר הדרך בפני איש ישראל, הכל רק כדי שיסתכל לאדם כלפי מעלה לשעבד הלב לאביו שבשמיים, כמו שאמרנו. נסגרת לך הדרך? דרך אחת לעולם לא נסגרת. לא, זה קומה על גבי קומה. קומה אחת באה ואומרת, הקומה של אתמול באה ואומרת, אני נמצא עכשיו בצרה, אני לא מאבד את התקווה מהמחר. למה? כי לא יתוש השם עמו. זה נפלא. אבל הקומה השנייה אומרת, כי לא יתוש השם עמו, זה לא מחר. זה כאן ועכשיו. זה הקומה של החסידות. אתם מבינים? כאן ועכשיו אני יודע שאני ניצל, שאני, אם אני אעשה את העבודה הפנימית הנכונה, אז אני אצליח מהמקום הזה. ומה, הוא אומר גם מה העבודה, והעבודה היא באמת להסתכל כלפי מעלה ולשעבד. ככה זה. מה אתם חושבים שבא, אני לא אספר לכם על זה יותר מדי, אבל בגירוש מהמכינה, זה היה פשוט, זה היה פשוט לעבור את החוויה הזאת, את הקושי הזה, בפיגועים במכינה, עכשיו שנהרגים לו כל כך הרבה בוגרים, אתם יודעים כמה זה קשה? להלר, אני הולך לחדר הזה, אני לא יודע מה אני עושה עם עצמי ברוב לראות ועוד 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 ועוד. אני אמצא עכשיו כל פעם בהזכרה, ביום ראשון של יונתן איינורן, והשבוע היה... אז מה, אני יכול להגיד, וואי, לאן נפלנו? ואני יכול לדעת שמתוך הצרה הזאת היא צומחת ישועה גדולה לעמו ישראל. באמת זה מה שאומר... במקור 3, זה מה שאומר בספר עבודת ישראל על פרשת מסעי. והנה הפרשה הזאת נקראת תמיד בין המיצרים, פרשת מסעי, הפרשה הקודמת, בסדר? תמיד היא נקראת בין המיצרים, למה?
שהם נחשבים כף א' יום. אז זה חשבון של חסידות, בסדר? מי"ז עד זה, זה 21 יום, נכון? בין שלושה שבועות, נכון? 21 יום זה גם 21 לילות. 21 יום ועוד 21 לילות זה 42, זה מה שהוא אומר. כפי שפרש רש"י וכף א' יום וכף א' לילות הם מבית. כנגד מבית מסעות שצריך לעבור בין המיצרים. כל אחד ואחד מאיתנו עובר מסע בתקופה הזאת. כל החיים שלך אתה עובר מסע של 42 מסעות. דרך אגב, מישהו יודע עוד איזה משהו מיוחד על ה-42, על המספר 42? אנא בכוח, שמעתם את... מי שיספור כמה בתים יש באנא בכוח, יגלה להפתעתו שיש שם 42. אל תספור, תאמין לי, יש שם 42 תיבות, לא בתים, תיבות. וחז"ל אומרים ש-42 תיבות האלה זה תיבותיו של שם השם הגדול, לא משנה עכשיו מה זה. כלומר, מצד אחד זה מסעות, מצד אחד זה קושי, מצד שני תזכור, כשאתה מתקדם במסעות האלה, אתה מתקדם אל שם השם הגדול ביותר שיש לנו בסוד. בסדר? יש לנו אלוקים, יש לנו שדה, יש לנו י' ק' ו' ק', יש לנו שם השם של 42 אותיות. כנגד מבית מסעות צריך לעבור בין המיצרים בכמה מסעות לתקן הכל ולעבוד את השם. הגם שהזמן גרמה להיות עצה ונאנח, תראו, עכשיו אני מדבר עוד פעם, עכשיו, אז מה צריכה להיות העמדה הנפשית? אמרנו, במה שאמרנו אתמול, אתה נמצא היום בקושי, והעיניים שלך נשואות בתקווה למחר. אבל מה שאנחנו אומרים היום, זה כבר היום אתה צריך להיות באיזשהו שילוב. של מה? היום, כשעד היום, בעזרת השם, שלא נצטרך לשבת השנה, ונקום ולא יהיה, ומקדש ייבנה, הכל יהיה בסדר, בעזרת השם. אז אומר, גם שורה שלישית, גם שהזמן גרמה להיות עצה ונאנח על חורבן בית השם, על כל זה יש לחזק את עצמו, לתאר לבבו, לעבוד את השם בתורה ובתפילה ובשמחה. אתה עצוב, ואתה גם שמח. אתה עצוב מהצרה, ואתה שמח מזה שיש לך עכשיו הזדמנות לצמוח מהצרה. ככה כתוב, אומרים ככה חז"ל, הימים האלה הם ימי ריחוק, אבל הם גם ימי קרבה. אני רואה שאין לנו ברירה, אנחנו נדלג על זה, יש פה הרבה דברים נפלאים. הימים האלה, בואו נראה, סתכלו רגע, תדלגו איתי, בסדר, לקטע אתם רואים, זה כאילו יש שורות מדגשות, עוד שתי שורות, ואחרי זה כתוב רק בזמן שבית המקדש חרב, אתם רואים? רק בזמן שבית המקדש חרב, לפעמים בא עת עצב ויגוע, סליחה, יש עצב איפה? בבתי ברי, בחוץ. מבחוץ יש עצב. מבחוץ יש עצב, אבל האם אני צריך עכשיו להיות כל כולי בעצב? אומר עבודת ישראל, לא, לא, לא. אז צריכים מי אשר השם בליבו להתחזק ולכנוס אל בתי גבי, להתכנס פנימה, להפשיט עצמו מכל העצבות ולשמח את כבוד המלך ולומר לפניו, אתה מלכנו. תנצלו את ההזדמנות הזאת של הקושי, של הצער, כל החיים, אני אומר לכם את זה כל החיים, תדעו לכם, זה אולי אחד הסודות, אין יהודי לצערי הרב, אין בן אדם, שאין לו כל מיני קשיים, כל מיני בעיות, כל מיני איסורים וכל מיני זה, כל אחד ברמה שלו, מה זה משנה עכשיו אם זה יום סיירות או שכואבת לך האצבע הקטנה ברגל, מה זה משנה? משנה מה אתה עושה עם זה? אז באמת אומר רב צדוק במקור 4, שזה מאוד יחסית לכל החסידות, הוא מאוד מאוד מסוער, רב צדוק הכהן מלובלין, אומר בפרי צדיק, הוא אומר ככה, איתה בשם הרבי בר, כל רודפיה השיגוה בין המיצרים, אל תקרא כל רודפיה, אלא כל רודפי יא. וואו. אומר, אתה יודע מתי הזמן הכי טוב, הכי טוב, אתה רודף, אנחנו רוצים להיות קשורים בקדוש ברוך הוא.
אתה יודע מתי הזמן להיות רודף השם באמת ולהתקרב אליו הכי הרבה? דווקא בימים שאתה מרגיש שאתה הכי רחוק. זה... הפסוק אומר, כל רודפיה, אל תקרא כל רודפיה, אלא בשורה השלישית מקור 4, כל רודפי השם שרודף אחר השגת התגלות השם, יוכל להשיגה ביותר בין המיצרים. והעניין הוא כי, אני קורא שעוד מודגשות, והעניין הוא כי כף בית ימים שבין המיצרים הם כנגד כף בית אותיות התורה. כלומר, תדע לך שיוד זין זה כנגד ראות א', כף בית ימים, ותשעה באב זה כנגד האות תף. ומה צריכה להיות התחושה? שימו לב, אני אגיד לכם את זה על רגל אחת. ביוד זין בתמוז מה קרה? קיבלנו לוחות ראשונים. במה מתחילים הלוחות? אנוכי, באות א'. בסדר? ובתשעה באב, גם האות תף של תשעה באב, אבל בתשעה באב, מה הדבר הכי בולט אומר רב צדוק? תסתכלו בשורות המודגרות, יוד זין תמוז כנגד האות א' שבו בהם נשתברו הלוחות. ותשעה באב הוא כנגד תף על שם תם עוונך בת ציון, ששפך חמתו על עצים ואבנים. הקדוש ברוך הוא לא פגע, הוא לא הרג את עם ישראל, הוא פגע באבנים, קמח תחון תחנת, זוכרים, אבנים שרופות צרפת, ככה אומר יצאה בת קול לנבוכדנצר, וזה לשון בין המיצרים, מיצר מכאן ומיצר מכאן, שאין לה אסתר התפשטות לא קודם המיצר וגם לא אחר כך, שכבר נתקן ונשלם הכל. ובאמת אומרים חז"ל, כמה שזה שמע לכם משונה, בתשעה באב נחרב המקדש, ומה יקרה גם עוד בתשעה באב? לא, וקרה, קודם כל ככה כתוב, וקרה, באחד זה כתוב, על תשעה באב, וקרה עליו מועד, לא ויקרה, וקרה עליו מועד. יש ביום הזה פוטנציאל של מועד כל הזמן. ואתם יודעים מה חז"ל אומרים שיקרה ביום הזה? יפה, יפה יאיר. יוולד המשיח. תגידו, זה היום הכי הפוך בשנה שהדבר הזה יכול לקרות. נכון, זה המתח שאנחנו רוצים להחזיק ביום הזה. צער וכאב וידיעה גדולה שהיום הזה הוא יום עם פוטנציאל עצום. תם עוונך בת ציון. עכשיו אני אגיד לכם דברים מדהימים, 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 באמת. ואחרי זה עוד סיפור אחד קצר והסתיים השיעור. תם עוונך בת ציון, איכה פרק ד', פסוק כ"ב, זה הפסוק משם. פקד עוונך בת אדום. אומר רש"י, שימו לב. אתם יודעים איזה תם עוונך בת ציון? אומר רש"י, שימו לב. לא יוסיף הקדוש ברוך הוא עוד להגלותך אחרי גלות אדום. אנחנו עכשיו גומרים עם גלות אדום, כל הנצרות, כל האלפיים שנה, רומא, כל הבלגן שלנו באירופה. אנחנו עכשיו גומרים עם גלות אדום. אומר רש"י, תם עוונך בת ציון, נגמר. מה נגמר? והוא מפרר. הוא אומר, תם עוונך בת ציון, אין יותר גלות אחרי שחוזרים מגלות אדום. אתם מבינים על מה אנחנו צריכים? כשאנחנו יושבים על הרצפה, ואנחנו רוצים לדעת, בתוך קריאת אחד, תם עוונך בת ציון, אין גלות יותר אחרי גלות אדום שנגמרת, זהו, חוזרים הביתה. גאולה שלישית, כתוב את זה, יש לי 15 מקורות על זה. פעם אולי אני אתן לכם איזה שיעור, לא יודע מתי. שהכותרת שלהם היא, גאולה שלישית אין לה הפסק. אחד המקורות זה זה. סיפור. אולי סיפרתי לכם את זה פעם, גם אם כן, הוא רלוונטי פיקס. יש מישהו שקוראים לו פרופסור אריה אלדד. שמעתם את השם הזה פעם? כן. אתה, מישהו ממעלה אדומים, מישור אדומים. אה? כן. יש לו, אני מכיר אותו מצוין, חברים טובים, אבל עם אבא שלו הייתי חבר. ממש.
ואבא שלו אומר לי, אבא שלו סיפר, אני שמעתי את זה באוזן שלי, הוא אומר לי, אני רוצה לספר לך מה אני עושה, אני לא אומר לכם שזה אתם צריכים לעשות, אבל אני רוצה שתרגישו את, את המתח הזה. בסדר, וזה אנחנו מסיימים את השיעור. תקשיב, יבוד, תקשיב, זה חשוב מאוד. הוא אומר, לפני, זה היה אולי 30 שנה, הסתובבו תיירים בבית שען, ורגל של אחד מהם נתקעה בתוך משהו, ובדקו ומצאו שם את האמפי, ככה גילו את האמפי של בית שען, ומה שמצאו, מצאו, זה היה איזה פסל מברונזה, שכשניקו אותו, גילו שזה אדריאנוס. אדריאנוס. אדריאנוס זה קיסר רומא, שלפני 2000 שנה עשה שני דברים. ציון שדה תחרש, חרש את ירושלים, הרס את בית המקדש, שינה את שמה של ירושלים לאיליה קפיטולינה, ושינה את שמה של ארץ ישראל לפלסטינה. הוא הראשון שעשה את זה. עכשיו, הוא ממשיך, פרופסור אלדד אומר, אתם לא יודעים את זה, אבל אני אגיד לכם, הפסל הזה היום נמצא באגף הרומי במוזיאון ישראל בירושלים, מאחרי זכוכית, פסל גודל כזה, הם יודעים לעשות פסלים יפים, הם אהבו מאוד את כל האסתטיקה החיצונית, פסל בגודל כזה מברונזה, זה חומר מאוד מיוחד, באמת, פסל מיוחד, הוא אומר, אני כל שנה, ובזה אני מסיים, אני כל שנה, בא למוזיאון ישראל, משלם כרטיס, נכנס לאגף הרומי, אומר, אני לא דתי, אני מוציא כיפה מהכיס, שם אותה על הראש, עומד לפני הפסל של הפסל, ככה הוא מתאר את זה, עומד לפני פסל הברונזה הזה שהעיניים שלו מחוררות ואין לו כלום, אני אומר לו, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהחיינו באמצע תשעה באב. אתם מבינים את המתח? שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אדריאנוס, אתה פסל. את ההיסטוריה בירושלים הנצחית של העם הזה, עיר הבירה שלנו, אנחנו חזרנו הביתה, יש ירושלים, אין איליה קפיטולינה, יש מדינת ישראל, אין פלסטינה. ויש אותך פסל שחייל ישראלי שומר עליו. ניצחנו אותך. שם את הכיפה בכיס והולך. יאללה.